שלום לאורח שלי, דוקטור זזה יעקובשווילי, מנהל המרפאה קרדיו-אונקולוגית ומנהל השירות לקרדיולוגיה דחופה במערך הקרדיולוגי בבית החולים בלינסון. שלום. אנחנו מדברים היום על הקשר שבין סרטן למחלות לב. מדוע חולי סרטן נמצאים בסיכון גדול יותר למחלות לב או לבעיות בלב? מספר היבטים. קודם כל, דמוגרפית, מבחינה דמוגרפית זה כמעט אוכלוסייה זהה. אותם גורמי סיכון גורמים למחלות לב, אותם גורמי סיכון גורמים למחלות סרטן. הרבה מאוד פעמים חולים שלוקים בסרטן, כבר יש להם בעיות לב, וטיפולים לסרטן עוד עלולים יותר להחמיר. טיפולים כימותרפיים, למשל, עלולים לגרום לתופעה שבשפה הרפואית נקראת קרדיוטוקסיסיטי, או רעילות של שריר הלב. אתה אמרת, אני מחזיר אותך טיפה אחורה, אתה אמרת שאותם גורמים שגורמים לסרטן, גורמים גם למחלת לב. על איזה גורמים אנחנו מדברים? קודם כל זה גיל, עישון. הרבה מאוד פעמים גם פקטורים גנטיים, מוטציות. תהליך דלקתי כרוני, גם כן גורם לאותם תסמינים, ומדי פעם אפילו מדברים שאותה תרופה שמונעת מחלות לב, כמו אספירין. כן. יש הרבה מאוד מחקרים שמראים רטרוספקטיבי, אולי יש לאספירין גם תפקיד למניעת סרטן המעי. נכון. כן. ואפילו בכנסים מקצועיים בשנים האחרונות יותר ויותר מדברים על זה שיש דרך משותפת או pathway משותף, איך שזה נקרא בשפה רפואית. מסלול משותף. מסלול משותף להתפתחות של המחלות הללו. הרבה מאוד פעמים ההפרעה היא דו-צדדית, כלומר ההתקדמות באונקולוגיה, התקדמות בביולוגיית הסרטן, מראה הרבה מאוד פעמים לקרדיולוגים דרכים חדשות איך להילחם במחלות לב, למשל לספיקת לב. אחד מהסיפורים הידועים זה סיפור של הרצפטין. הרצפטין זו תרופה ביולוגית שמשנות ה-2000 נכנסה לשימוש דווקא לסרטן הכי אלים של סרטן השד, שלמשל לנשים האלה לפני כן כמעט ולא היה פתרון. כלומר לא היה שום טיפול כימותרפי שיכול היה לעזור לנשים האלה. לקבוצת אנשים שהיה להם HER2 פוזיטיב, הרצפטור, הקולטן שתרופה הזאת טיפה. אחרי שתרופה פותחה לבלום את הקולטן, ההישרדות של האנשים האלה ירתה בצורה מדהימה, ועכשיו זה בהחלט התרופה המרכזית בארסנל של האונקולוגים שמטפלים במחלת הסרטן. יחד עם זאת, בהתחלה אמרו זו תרופה מכוונת מטרה, היא פועלת רק על רצפטור HER2, ולא תהיה שום השפעה כמו של אדריאמיצין, שהיא פוגעת בלב, פוגעת בהרבה מאוד דברים בגוף. ולצערנו הדברים האלה התבדו אחרי מספר שנים. כנראה בכל זאת לצערנו, כי התרופה גורמת לירידה מסוימת בתפקוד הלב, ועד כדי הופעת כלומר, היא מצילה את החולה מסרטן השד ומהסיבוכים שלו, אבל יש לה פגיעה בלב. נכון, יש לה פגיעה בלב. לשמחתנו, הפגיעה הזאת היא הפיכה בדרך כלל, לרוב המקרים, ובחלק מהמקרים אפילו לא דורשת הפסקת הטיפול, אולי קצת עיכוב בטיפול, עד שקרדיולוג נכנס לתמונה ועוזר. למה אני אומר שההפרעה היא דו-צדדית? כי בעקבות השפעת ההרצפטין, קרדיולוגים חזרו חזרה למעבדות, לראות איך הרצפטין פוגעת בלב. כי זה לא היה קרדיוטוקסיסיטי קלאסי של אדריאמיצין, אז גילו בעצם מסלול חדש, בכלל שלא ידוע מקודם, מסלול של ניורגולין. שבעצם מה שהרצפטין עושה, הרצפטין פוגעת ביכולת ריפוי עצמי של הלב. כלומר, בכל סטרס, ללב יש מערכת שנקראת מערכת ניורגולין, שהמערכת הזאת היא אחראית על תיקון נזקים שנוצרים במהלך... כל נזק בלב, נכון. נזקים קטנים נוצרים כל הזמן, ויש מערכת תיקון עצמי. מערכת תיקון עצמי. והמערכת הזאת נפגעת על ידי... היא נבלמת על ידי הרצפטין, בדיוק. ואז זה בעצם גילה מסלול חדש גם בתחום של ספיקת לב. עכשיו מפתחים תרופה חדשה על סמך הידע הזה, כדי, אפילו ניתן במחקרים פאזה 2, לראות אם זה יכול לשפר את היכולת של חולים שכבר יש להם מספיקת לב, לא רק על רקע טיפולי סרטן, בכלל מסיבות אחרות. יש עוד סוגי סרטן שהטיפול בהם, או הגידול עצמו, גורם לנזקים ללב? כל הזמן מתפרסמים מאמרים מדהימים שפותחים עוד ועוד אופקים. למשל סרטן נפוץ, סרטן של מעי הגס ורקטום. סרטן שלכאורה אין לו מה להתעסק עם מערכת הלב, מרוחק מהלב, הטיפולים בדרך כלל כמעט ולא פוגעים בלב, או פוגעים באחוזים בודדים ביותר. התפרסם בעיתונות הקרדיולוגית לפני כחצי שנה מאמר מגרמניה,
שמדבר על כך שעוד לפני התחלת טיפולים בסרטן, לחולים שכבר לקו במחלת הסרטן, בקולורקטל קאנסר, מה שנקרא, כבר יש להם ירידה בתפקוד הלב, שמתבטא בירידה במקטע פליטה, דבר שעוקבים אחרי זה, באקו, כבר לפני תחילת הטיפולים. כלומר, הסרטן עצמו גורם על ידי הפרשת כנראה חומרים כלשהם לירידה בתפקוד הלב. חומרים סרטנוטוקסיים נקרא להם. בדיוק. כלומר, יכול מאוד להיות שירידה בתפקוד הלב יכולה להיות סימן מקדים לסרטן של מערכת הריאה. בדיוק. לומר שזה קורה אצל כל החולים לא. במחקר הזה הספציפי נבדקו 50 חולים בכל קבוצה, ושם מדברים בעצם שהירידה הזאת לא הייתה דרמטית, הייתה ירידה מגבול העליון של הנורמה לגבול התחתון. אבל אחרי שניתנו טיפולים לסרטן, אלה שהיה להם כבר ירוד מלכתחילה לגבול התחתון, הם ירדו עוד יותר. אז היה להם פוטנציאל לפתח סיבוכים של טיפולי סרטן, גם לכיוון לבבי. באיזו אוכלוסייה שכיחות מחלות הלב גבוהה בעיקר? באוכלוסיית חולי סרטן הכוונה. כן. בעיקר לאלה שיש להם מלכתחילה מחלות גורמי סיכון, למשל חולים עם יתר לחץ דם לא מאוזן, חולים סכרתיים. חולים תרשתיים. חולים תרשתיים, מלכתחילה הסיכון שלהם ללקות בתופעות לוואי של טיפולים סרטניים מבחינת הלב גבוה יותר. וניתן למנוע את זה? בהחלט כן. זה הנקודה שאנחנו רוצים להעלות כאן, מודעות לנושא של קרדיו-אונקולוגיה, שלמעשה חולי סרטן שיש להם גורמי סיכון לבבי מלכתחילה, צריכים להיבדק במקביל לגילוי מחלה אונקולוגית ותכנון טיפול במחלה, צריכים להישלח גם לקרדיולוגים על מנת להעריך את הסיכון שלהם ולבחור להם טיפולים תרופתיים כדי למנוע את הסיבוכים מבחינת הלב, מצד שני לנצח סרטן. אנחנו לא נשכח, לרגע לא נתבלבל ולא נגיד שהלב יותר חשוב. במקרה הזה מה שהכי חשוב להציל חולה ממחלה שמסכנת את החיים שלו. אנחנו הקרדיולוגים במקרה הזה יושבים בצד הנהג שהוא אונקולוג, כן. ועוזרים לו, אנחנו תומכי לחימה, הייתי אומר את זה בצורה כזאת. האם יכול להיות אדם שמקבל טיפול כימותרפי לסרטן, וסיים את הטיפול, ותופעות הלוואי הקרדיולוגיות, הלבביות, מופיעות בשלב הרבה יותר מאוחר? לצערנו לרוב זה בדיוק הסיפור. למשל, אנשים צעירים, ילדים שבגיל צעיר, הם לוקים במחלת לוקמיה או כל סרטן אחר, הם מקבלים טיפולים יעילים היום, שכוללים הרבה מאוד פעמים טיפולים כימיים וקרינתיים, מגיעים לגיל צבא, הם ילדים רגילים, מתגייסים לצבא עם פרופיל גבוה, מסיימים, אנשים בריאים לכל דבר, ניצלו ממחלת הסרטן, ובאמצע החיים או בחיים מוקדמים יותר, בגילאים 30, 35, 40, הם עלולים לקבל פי 5 יותר מחלה קורונרי מאשר האנשים בגילם. מחלה של כלי הדם של הלב. מחלה של כלי דם של הלב. פי 3 הם עלולים לפתח אי ספיקת לב מאשר אנשים בגילם. וזה רק מראה על נזק מצטבר שנגרם כתוצאה ממחלת טיפולי סרטן על מערכת כלי דם ולב. זה גורם בעצם להזדקנות מהירה ומוקדמת יותר של המערכת. אנחנו מדברים על הקשר שבין סרטן לתחלואת לב. האם יש גם קשר הפוך? כלומר, חולי לב, יש להם נטייה יותר לסרטן, ואולי לא בגלל טרשת העורקים, או בגלל ההשמנה, או בגלל העישון, או בגלל גורמי הסיכון המשותפים? שאלה מצוינת. על כך יש מחקר שאנחנו גאים לומר שהמחקר הזה על ידי רופא ישראלי, דוקטור חסין, שביצע את המחקר על אוכלוסייה אמריקאית, אגב, במאיו. שם הוא מראה בצורה מאוד יפה שאנשים שיש להם מספיקת לב, יש להם יותר סיכוי לפתח מחלת הסרטן מאשר אוכלוסייה רגילה באותו גיל. כלומר, זה בא גם ממקום אחר. לא רק סרטן כתוצאה מטיפולים או בלי טיפולים גורמת לבעיות לב, אלא גם בעיות לב עלולות לגרום להיות קרקע פוריה להתפתחות מחלת הסרטן. ומה המחשבה, מה המכניזם, אנחנו יודעים? זה רק בצורה היפותטית. כן, זה דורש הרבה מאוד מחקר. אחד מהדברים, כמו שאמרנו מקודם, תיאוריה של דלקת כרונית, שגם מחלת לב איסקמית וגם אי ספיקת לב נחשבות כתהליכים כרוניים אינפלמטוריים, דלקתיים, וזה עלול להיות מסלול משותף, מנגנון משותף להתפתחות המחלות האלה. יש עוד מחלות שקשורות לתחלואת לב, כלומר לא סרטניות,
מחלות אוטואימיוניות, מחלות עור, מחלות אחרות שיכולות גם הן לגרום או באות בשכיחות יותר גדולה עם מחלות לב? בהחלט כן, זה לא נושא שלנו, אבל הקולגות שלנו, ראומטולוגים והמטולוגים, הרבה מאוד פעמים רואים שמעורבות של הלב בתהליכים שהם לא מקורם מבחינת הלב, אבל ברגע שנותנים טיפול או המחלה עצמה פוגעת בלב, כמו בלופוס, כמו באנמיות מסוגות שונים וכו'. אני רוצה להחזיר אותך שנייה חזרה בנושא של טיפולים ממוקדי מטרה, מה שנקרא Targeted Biological Agents. רק תסביר לנו במילה אחת מה פירוש. טיפולים ביולוגיים, כמו שהזכרתי מקודם, נושא של הרצפטין. היום לכל סרטן יש ביולוגיה מאוד מאוד מפותחת. אונקולוגים הצליחו בצורה יוצאת מן הכלל לאפיין סרטנים, ואז ביולוגים חוזרים חזרה למעבדות יחד עם כימאים ומפתחים תרופות בדיוק לאותו קולטן, לאותו רצפטור שעובר מוטציה שגורם למחלה, ועל ידי ניטרול של אותה המטרה אפשר אולי לעצור גידול של הסרטן הלאה והתפשטות, ועל ידי כך בעצם הופכים מחלה למחלה כרונית שנמשכת על פני שנים. אנחנו יכולים לומר היום שמחלת סרטן הריאה שלפני עשור, זו מחלה קטלנית עם פרוגנוזה של חצי שנה, גג עד שנה. כן. אנשים חיים 4, 5, 6 שנים, אפילו יותר, בזכות הטיפולים ביולוגיים הללו. ואז בעצם מתחילים לראות תופעות לוואי שלא ידענו עליהן. תופעות לוואי דווקא גם לבביות. כן. למשל, עלייה ביתר לחץ דם. כל הטיפולים שדיברנו, למשל, סרטן הריאה או טיפולים ביולוגיים אחרים, הם ממוקדים לנושא של הגבלת גדילה של כלי דם. כלומר, ניטרול של מה שנקרא VEGF, Vascular Endothelial Growth Factor, וזה גורם לכך שבעצם גידול נהיה עני מכלי דם, והוא עשוי להצטמק, עשוי להיות קטן יותר, או אפילו בכלל לעבור נקרוזה, נמק, ולהיעלם. זו המטרה של הטיפולים האלה. רק אולי, תרשה לי רגע לפרש את זה, לפרשן את מה שאתה אומר. גידול, מטבע הדברים, החילוף החומרים שלו יותר גדול, כי התאים גדלים ומתרבים. ולכן הוא צריך הרבה יותר דם. וחלק מהתרופות שאנחנו נותנים אותן הן תרופות שמונעות את היווצרות או יצירת כלי דם חדשים. נכון. ובצורה הזאת לא נוצרים כלי דם, הגידול לא מקבל מספיק דם, ולכן הוא נמק. כן. זה חלק החיובי בסיפור. כן. חלק השלילי שאותה תרופה גורמת לפגיעה באנדותל, בשכבה הפנימית, הכי פנימית שהיא במגע עם הדם. כן. הפגיעה הזאת, אנחנו יודעים שהיא פקטור הראשון להתפתחות אתרוסקלרוז, להתפתחות טרשת עורקים, זה אחד. ושתיים, היא גם גורמת לקיבוץ כלי דם. אנדותל פגוע, מעלה לחץ דם. כן. לכן, בהרבה מאוד מקרים רואים שתרופות האלה שיעילות מאוד בסרטן, משנות בעצם את המציאות, אותו אבסטין, אותן תרופות אחרות לסרטנים המטולוגיים, וסרטנים של פרוסטטה ולמשל כליה, גורמים לעלייה בלחץ דם. אז החולים שקודם לא סבלו מיתר לחץ דם, אחרי שמתחילים להם לתת טיפולים יעילים מאוד. כן. למשל, בסרטן מטסטטי של הכליה, יש לנו מספר מטופלים ששרדו מחלה מטסטטית 3, 4, 5 שנים, והם מתפקדים רגיל בזכות הטיפולים בסוטן, בזכות הטיפולים בפזופנים. כן. יחד עם זאת, סובלים מתופעת לוואי של יתר לחץ דם. אז זה דורש התייחסות. ואונקולוגים מודעים לבעיות האלה, אבל הם לבד לא יכולים להתמודד, לכן מפנים אלינו, מפנים לנפרולוגים כדי לפתור את הבעיות. ויש אפשרות לטפל, ברגע שאתה יודע שיש מצב כזה, יש לך אפשרות לעצור את התהליך הזה בחלק הלבבי? בהחלט כן, אם אנחנו עולים על זה, כלומר, אם ניטור קיים, כלומר, אונקולוג מודע והמטופל מודע והצוות המטפל מודע, בהחלט מתחילים לטפל בבעיות האלה. למשל, עם טיפולים, לאחרונה פורסמו נתונים שאפילו סוג מסוים של התרופות, כמו אנג'יוטנזין, רספטור אינהיביטור, הם יעילים יותר מאשר תרופות אחרות להורדת לחץ דם. אנחנו מדבר על תרופה להורדת לחץ דם, שיש סוגים שיעילים יותר מאחרים. ויש קדר גדול של תרופות ללחץ דם. יש ממה לבחור. ארסנל גדול. ארסנל גדול, משם אפשר לבחור בדיוק תרופות שעוזרות יותר. ועל מנת לאפשר המשך טיפול זה. אחרת, טיפולים האלה, כמובן, יתר לחץ דם, כולם יודעים שזה גורם לשבץ מוחי, לאירועי לב, ואז חולה שהצלנו אותו מסרטן, הוא עלול לקבל אירוע מוחי או... האם לא צריך להחליט שבאופן קבוע כל חולה אונקולוגי שמקבל טיפול, בעיקר אם הוא מקבל טיפול ביולוגי, יהיה גם במעקב קרדיולוגי? ההכרה הזאת מגיעה כבר מזה 15-10 שנים בעולם. כן. לאחרונה
את אותו הדבר הגיע גם ארצה, ואנחנו לפני כשנה וחצי, או אפילו שנתיים, פתחנו בין המרפאות הראשונות בארץ, שמוקדשת בדיוק למטפלת בנושא הזה. כפי שידוע, בבלינסון ישנה מרכז סרטן גדול, מרכז דוידוב, מחלקה קרדיולוגית גדולה, והכל במקום אחד. זה היה תשתית מצוינת על מנת לתת לחולים טיפול שבמרכז הטיפול נמצא מטופל, שיש לו בעיית סרטן, יש לו גם קרדיולוג בסביבה שיכול לעזור ולטפל באותן בעיות שהתעוררו. ומצד שני, אם יש בעיות אונקולוגיות, אז חולים קרדיאליים יכולים לקבל טיפול שם. המרפאה הזאת גדלה באופן משמעותי, ומגלים שככל שיותר ערים לבעיות האלה, יותר ויותר אפשר לעלות עליהן בזמן מוקדם יותר, ולמנוע התפתחות מחלה אמיתית. כלומר, להגיע למצב כזה לתת טיפולים שהם פחות מסוכנים, או לגלות בשלב מאוד מוקדם, על ידי בדיקות דם פשוטות, על ידי בדיקות אקו מתקדמות, על ידי בדיקות MRI של הלב, לעלות על הבעיות בשלב מוקדם יותר ולשנות טיפול ולשנות את הפרוגנוזה של החולים. תודה רבה. אז אם אתם חולים אונקולוגיים שמקבלים טיפולים ועדיין לא המליצו לכם, תבקשו גם הפניה לקרדיולוג. תודה רבה לדוקטור זזה יעקובשווילי.